for the safety of all the people of Israel, we are pledging $500,000. זה לא היה ערב גיוס כספים רגיל לחיילי צה"ל. בשעה שבפנים באולם גויסו מיליוני הדולרים לחיילים, בחוץ עמדו זועמים מפגינים פרו-פלסטינים. מחדירים גם לכאן, לערב הגלה השנתי של ארגון ידידי צה"ל בלוס אנג'לס, את אירועי הזמן האחרון בין ישראל לפלסטינים. הרגשה לא כל כך נעימה להיכנס, לשמוע את הצעקות של אנשים שאני חושבת לא כל כך מודעים למצב בשני הצדדים. אנחנו יכולים לקחת בחשבון שאנחנו לא במצב כל כך טוב מבחינת התפיסה העולמית. אז אמר סטיבי וונדר שעמד להיות והאומן המרכזי שמופיע כאן הערב ביטל את ההופעה שלו בלחץ הפלסטינים. מה שאנשים לא יודעים זה שסטיבי וונדר בעקבות לחץ של האום ביקש לצאת מהתחייבותו. התאכזבתי, אבל ידעתי שזה לא ישנה את המהות של הערב. זה ערב for the soldiers, about the soldiers. מנגד הגיעו לכאן רבים מכוכבי הוליווד כדי להביע הזדהות עם ישראל. And the Israeli Defense Force are very tough people, and I try to play tough guys in my movies, so I feel like I maybe belong here. I certainly have an old association with Israel. I was married to a Sabra, a paratrooper. 125 jumps, she always reminded me. אפילו הבדיחות של המנחה הקבוע של הערב הזה, הקומיקאי היהודי ג'ייסון אלכסנדר, המחישו את המתח באוויר. I could talk about Mr. Netanyahu and his uncanny ability to pick a presidential winner. Why should we expect him to be any better at it than the entire Fox News network? ולמרות שאלכסנדר הגיע לכאן ולא ביטל, הוא נותר חצוי. Expanding the settlements hard on the heels of this incursion, I find hard to find the sensibility in that. I'm hoping that better decisions and decisions that are more inviting of peace can be made soon. אבל מי שרגשה את הקהל יותר מכל וגרמה לערב ההתרמה הזה לרשום שיא של כל הזמנים בלוס אנג'לס הייתה מרים פרץ. It is not natural. It's not right. Not fair for a mother to have to bury two of her sons. A mother should have to decide which son to hug first, not which grave to visit first. יותר מ$14 מיליון גויסו כאן הלילה לארגון ידידי צה"ל בארצות הברית. My wife Cheryl said to me, wait for the number that you think is going to be the highest number and match it. So I said, I'm not going to do that. I'm not going to do that. I'll match it plus $1. So 3.5 million from Cheryl and I plus $1. I beat you to it. אז למרות המתח הניכר באוויר, נראה שאם זה תלוי ביהדות ארצות הברית, אמריקה עדיין בצד שלנו. גיל תמרי, לוס אנג'לס.